בוא נסתובב. ואליי, עוד פעם, אליי, אליי, תשארי איתי. ארוך. ועוד פעם. איפה שאני מסתובב? ג'ני, קאמן. קאמן, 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 קאמן. עוד פעם, ישר. ופה. ישר. ולשם. ועוד פעם. יפה. ובואי נעשה ככה יחד עם הקפיץ. אחד, כמה. איזה חמודים! ישר לעמוד ו... סע, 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 סע. אליי, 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 אליי. כן, ידיים פתוחות, רילקס, תנסי לי את התנועה הזאת.